שלום לכולם, כאן אורי מהר ואנחנו נשחק את ווילס. אוקיי, בוא נתחיל. היום לא יהיה לנו. יש באיזשהו שלב אני ידעתי שהמתחים נתחיל בשלב הזה. לא אני מסתכלת נגיד היום, אני מסתכלת אחורה בדיעבד זה נשמע כמו לא השנה. לא, היית צריך להוריד את ילד. יש! לקחתי את הצד שלו ילד מופיע לך. מישהו שהוא ארצה על זה. לא, אנחנו רוצים לפתוח לילד. ילד תפצע כבר. אני לא ראיתי את המצב מדלתי כל הזמן, מיד אנחנו בקיר. זה יותר מדי. לא נכון. הכל היה נורא מסודר. אני רוצה שהוא ימות. איזה היה מגיע לאחת בצהריים, אני עושה הפסקה, האוכל היה חייב להיות מוכן. יש, הורדתי אותו. לא, עכשיו בוא נמחץ אותו. אני יודע גם שהיינו מנסים, למשל, בסוף השבוע, מגיע לך. הלחץ שלנו, מגיע לך. שסמך ויוצאים שנייה. אוי לא. תגידי לחץ, כי... הורדתי לך את הראש. כל צפיר נורא בזמנים, גם היום. בסדר פסח, שיש חנוכה, שפלים 7 ו-7, מגיע ב-7 ו-5, זה אסון גדול, ומכיר כמה אבל דקות אתה אחרי עושה זה. חמודים. או, מגניב. פעם לא הייתי בשלב הזה. אני עושה את זה שם, אבל אני חושב שבכלל... תימלא. זה לא שלב בוגד. מה? איך פתאום נשברה לו הרי זה? זה מוזר. זה לא פייר. היה לו קשר מצוין. אמא! אוקיי, מה אני אמור לעשות עכשיו? עכשיו אני אמור לעשות אחורה. ילד מעצבן, הכל בגללך. ילד מעצבן. אני רוכב בלי רגל. אוי לא. לא, שם משהו. זה אפשר שאין לו רגל. הוא רוכב מחל. מה אני עכשיו אמור לעשות? לא, עוד פעם נתקע. מה אני צריך לעשות לעלות למעלה? לא יודע איך אני צריך לעשות. לא הייתי צריך לתפוס אותו. אבל אני לא יכול. אוי, כן, עם זה. כן. אמא לב. סליחה, זה הפרעה של אבא שלי. החלק שלי היה באמצע המסגרון ואני רוצה לקרוא ואני עושה ככה עם הספר או עם העיתון ואני עושה לאט ככה מאמינה וזה רק חצה ילד עכשיו אתה תמות מצטער.
זה השלב. שלב לילדים בגן. לברוח! לא. אומרת את השלב הזה כבר. זה לא. מה הטעם בזה אם אתה לא יכול להרביץ לי? אתה לא יכול לעבור את זה כי אין לך מקרב. או שכן. אבל זה לא צריך. כן. האם אתה רוצה להגיד לנו משהו? שידענו עליך? כן. אוקיי, מה תנסה? שצייר שלך. יאללה. יואו, זה... איו! רציתי להגיד לך לעשות עוד פעם זה... לא! זה כתוב. אבל כאילו אחרי שאתה רואה את השמנה... לא! למה? רציתי שזה יקרה בילד. אוי, נו, למה אני כל הזמן יוצא? עכשיו אני צריך... יוצא בגלגל. לא! אבל לוי נדע לך, וואו, לב. עכשיו אני עושה לילד הזה, ילד, הכל בגללך. רגע. הצלחתי, מגיע לך ילד. זה נזכר לך בביצים. הוא זורק עליי מכונית. הילד... סנטה, הבן אדם רע. אני חייב להגיד לך, למה אתה קורא לחרב בתחת? חרב אדומה בראש. זה אתה מצחיק. אוקיי. יש אצלב אחרון ונסיים להיום. שתי שנים. אוקיי, בואו נראה. זואתי. זה. זואתי. אוי, פרקטה. לא! זה כבר עשיתי. אוי, זה כבר עשיתי. אז מה זה? לא! באמת, סליחה. טוב. זה הגרגס אותך. זה לא עשיתי. נבחר את זה. הוא היה פחות חברתי, אבל אני רוצה לשתות מים. אין עכשיו מים. את רוצה ללכת לקיוסק? אין לי כסף. מה, את משחקת אימא? לא יפה. לא יפה. אני ניצחתי אותך ילדה בגן. אוי, זה שלב קשה דווקא לא. תקשיבי מי תעשה את זה. אל תעשה את זה יותר. אני אעשה את זה עם סנטה שלי. לא, זה יותר קשה. תעשה את זה רק עם הגלגל הזה. אמא, מה את עושה? היום אנחנו הולכים למות. אוי, הילד מת. התינוק מת. אין לי ילדים יותר. לא. גם אין אימא יותר, אבל אולי... היו חי. לא! הנה כל הכדורים. אוקיי, בוא נעשה משהו אחר. זה מצחיק. הנה, לא, איתו. טוב. איתו אתה אומר את זה. לא. באמת. לא. לא. זה שלב איך אחורה יותר מזה? וואי, יו, הוא עובר את זה. ברגליים. תקלו משהו. הרגליים נשארו עומדות. איזה יופי. טוב, היום אנחנו נסיים את הסרטון כנראה. אימא'לה. אמא? אמא? אם תרצו לראות עוד סרטונים שלי, אז תכנסו לערוץ שלי, זה הערוץ שלי, רבי המלך. אוקיי, אז ביי. ביי ביי.